שלום לכולם. שלום הרב. שלום לכולם. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה. שמחה. עוצמה. פיקחות. ביטחון. צדקת הדרך. חתן. מתוק, מתוק, מתוק. צדיק, חשוב, מהר. בית נאמן בישראל. אנחנו כולנו, ודאי אתם, נמצאים בתוך מסלול שחשוב מדי פעם להתבונן ולהסתכל מאין באנו, וכמובן לאן אנחנו הולכים. אז כל אחת מכם כאן היום יכולה לזכור את מה שעבר עליה ב-18 שנים האחרונות, אבל גם יכולה לראות את ה-18 השנים הבאות ויותר, לראות את עצמה עם בית, עם עשייה, עם ילדים, עם אתגרים. וכשרואים את התמונה במבט רחב יותר, הרבה החלטות קל להחליט. כולכם תעמודנה בשנים הקרובות בהרבה שאלות, כמובן על חתונה, על לימודים, על דרך בחיים. אחת העצות הטובות ביותר לעזור לכם לקבל החלטות נכונות זה המבט הרחב. כשרואים את התמונה הרחבה, שאת יודעת מה היעדים שלך, אז קל לך לדעת אם זה החתן שלך או לא, אם זאת העבודה שלך או לא, אם זה המקצוע שלך, אפילו עד החלטות יומיות. האם לקום ומתי לקום, וכן על זה הדרך. אבל בנות, יש תמונה יותר רחבה. יש תמונה של עם ישראל. מאיפה העם ישראל בא ולאן הוא הולך? שוב, אפשר להסתכל על התמונה ב-70 השנים האחרונות, להסתכל 70 שנה אחורה, ב-70 שנה קדימה, עד כמה שאפשר, וזה מרתק. כי ב-70 השנים האחרונות, עם ישראל צומח. אני מספר לכם את זה כי אני אחוז בזה בכל הווייתי. ממש בשנים האחרונות, זה מה שמעסיק אותי. אני אוסף נתונים על תהליך הצמיחה של עם ישראל, גם כלכלי, גם חקלאי, גם בינלאומי, וגם רוחני כמובן. וכל מבט כזה הוא פשוט מדהים, בנות, מדהים. זה שמיים וארץ. כשאתה מסתכל על התקופה שאנחנו חיים בה, במשקפיים שמסתכלות רק על היום שלך, שאתה בו נמצא, ובין אם אתה מסתכל על התמונה שאתה נמצא בה במבט רחב. במבט רחב, בנות, עם ישראל הוא בצמיחה שאין כדוגמתה. היום ראש הממשלה נמצא בברזיל, ולא במקרה, נבחר שם נשיא לפני כמה חודשים. יש לי חבר שהוא מכהן שם כרב קהילה, והוא מספר לי שמאז שהנשיא נבחר, יש לו משפט אחד
אנחנו רוצים להיות כמו ישראל, בחקלאות, בסייבר, ברפואה, בטכנולוגיה, בתעשייה, בכל. זה החלום שלו. ובשביל זה הוא ביקש מראש ממשלת ישראל, תבוא, כי אנחנו רואים אתכם כמו דגם שלנו. אני אומר לכם את זה בנות, כי אנחנו חלק ממדינה, חלק מעם, חלק מדבר מאוד מוצלח. חלק מדבר מאוד מנצח. חלק מעם מאוד חדשן, מאוד יצרן, מאוד מפתח. חלק מדבר טוב. ראש לאריות, ולא זנב לשועלים. כן, בנות, זה מחמם את הלב, זה כמובן נתן לנו מבט. ב-70 השנים האחרונות, שם היינו. וב-70 השנים הבאות, בנות, שזה החיים שלכם. לא שאני מאחל לכם רק עד גיל 90, אבל ממוצע תוחלת חיים בישראל, כשאתם תגיעו לגיל, יהיה בערך 90. מאחל לכם עד 120. ב-70 השנים הבאות ישראל הולכת לפרוץ עוד ועוד מחסומים שהיו נראים בלתי אפשריים. והחידוש בנות שזה לא רק בתחום הטכנולוגי והכלכלי, לא רק ברפואה, לא רק במחקר, לפי דעתי, גם בתחום שאנחנו היינו בתוכו בשנות לימודנו. אני רוצה להזכיר שיחה ששמעתי אותה כמה פעמים. היא לא נמצאת בראש הכותרות, אולי הייתה יום אחד, אבל בעיניי היא משמעותית מאין כדוגמתה. שיחה שהייתה פה לפני כחצי שנה, אני חושב, בכנסת, שסגן נשיא ארצות הברית, מייק פנס, שעמד על הבמה בכנסת ונאם באנגלית, קצת הבנתי, קצת קראתי בכתוביות, ואחד המשפטים המרכזיים, אולי הכותרת של השיחה שלו, הייתה, דעו לכם, אנחנו, האומה האמריקאית, נחשבת סיפור הצלחה. אנחנו נחשבים סיפור הצלחה כי אנחנו אימצנו את הערכים שלכם. וכאן עומד סגן הנשיא על במת הכנסת ואומר לנו, לעם ישראל, תמשיכו להוביל ערכית. תניפו את דגלי הערכים שלכם. לא רק את דגלי הסייבר והמובילאי, שהם מאוד חשובים, וזה הולך ביחד, אלא גם את הדגל הערכי. ויש בעולם שתי מגמות. שתי מגמות, אחת מושכת לפירוק, כולל פירוק משפחה, כולל כל מיני שמות נוצצים, כמו משפחה חדשה וכדומה, אבל פירוק. זה מתבטא בעובדה שביהדות ארצות הברית, 50% לא מתחתנים בכלל. הם חיים לבד וזה בסדר. הילדים בהתאם, זאת אומרת אין, כמעט. הם חושבים על ההצלחה שלהם, אין להם שום מחשבה על, על, על ההמשכיות של עם ישראל. זה לא בסדר היום שלהם. זה לא רק בציבור היהודי. זה גם באירופה כך. ולנו יש אמירה ברורה, אנחנו אחראים על הדור הבא.
אנחנו אחראים על המשך דרכו של עם ישראל. אנחנו אחראים להמשיך את השרשרת של הדורות שכבר ממשיכה 3,300 שנה ויותר. ותרשו לי לספר לכם דבר שהוא לא סוד, אבל הוא מאוד משמעותי. אנחנו עכשיו נמצאים בתוך ימי השובבים. היום זה כבר לא רק עניין למקובלים. שובבים זה הפרשיות שמות והערה, בו בשלח יתרו משפטים שיוצרים ראשי תיבות שובבים, שבספרי המקובלים יש מילים מאוד מאוד גדולות על מעלתם, כמה אדם יכול להתקדם, ובסיסם הוא, אם בתקופה הזאת, בפרשיות האלה, אנחנו קוראים על עם ישראל, שיצא מעבדות לחירות, אז זה אומר לכל אחד מאיתנו, שיכול לצאת מהמקומות שבהם הוא בתוכו משועבד, לאוכל, לתאוות, לפה, לשם, לצאת מעבדות לחירות. זה התקופה. התקופה שבה אדם יכול באופן פרטי לצאת מעבדות לחירות. ולמה זה כל כך משמעותי? ביסוד של הדברים עומדת ההבטחה, הברית, אותה ברית שאלוקים קראת איתנו. קראת עם אבותינו, קראת עם אברהם, יצחק ויעקב, קראת עם עם ישראל, קראת עם משה, קראת איתנו בכניסה לארץ, לפני שנכנסנו, אחרי שנכנסנו, קראת עם כל אחד ואחד מאיתנו. בברית הזאת אומר הקדוש ברוך הוא, אני איתכם. אני איתכם, נאום השם. פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, תעשו אתם את ההשתדלות שלכם, אני אתן אתכם לעם גדול. אתה אברהם, תעשה את הצעדים שלך, אני אעשך לגוי גדול. אתה את בריתי תשמור ואני אעשה אותך אב המון גויים. אתה תעשה את ההשתדלות שלך ואני אעשה אתכם אומה מובילה. אנחנו שם. אנחנו ברוך השם מובילים. אבל בנות, מה שהשגנו עד היום זה רק חצי. יש לנו עוד חצי נוסף להשלים. לא יודע מה חצי זה, או 50% או יותר או פחות. אנחנו בתנופת זינוק, ואני מאחל לכם בנות שאתם לא תהיינה צופות, אלא אתם תהיינה חלק מהזינוק של עם ישראל. שאתם תהיינה חלק מההצלחה, חלק מהעלייה, חלק מהבניין, חלק מהיצירה, חלק מההתחדשות. אני רוצה רק לספר לכם מספר אחד שבעיניי הוא פלא. דיברתי לפני כמה זמן עם אלחן אנגלט, שהוא מנכ"ל ישיבות בני עקיבא, ודיברנו בינינו על המהפך שעובר הציבור הדתי בעם ישראל, עם מיקוד על הציבור הדתי-לאומי. ובנות, עשינו השוואה של 50 שנה. כמה ישיבות ואולפנות וישיבות גבוהות וישיבות הסדר היו לפני 50 שנה בעם ישראל? לפני ששת הימים. אז בנות, המספר הוא 3 אולפנות, 4 ישיבות הסדר, ישיבה גבוהה אחת, כמה ישיבות תיכוניות,
בין 10 ל-15. ובמשך ה-50 שנים האחרונות, המספר של התושבים בישראל עלה פי 3 בערך. מ-2.2 ל-6.6. אז בנות, אם היה הגידול הרוחני בציבור הדתי-לאומי תואם למספר, היו צריכות להיות היום בכל הארץ סך הכל 30 או 40 ישיבות ואולפנות, מדרשות והכל. הגידול לא היה פי 3. הגידול במספר המוסדות הוא פי 30. כן, כן, נחיאות כפיים. והגידול במספר התלמידים במוסדות התורניים הוא פי 60. זה לא יאומן שבמשך 50 שנה מספר הלומדי תורה בכל המוסדות, באולפנות, בישיבות, במדרשות, במכללות, הוא בצמיחה כל כך מדהימה. ממש, אני בריתי איתך. הקדוש ברוך הוא שהבטיח לנו את הצמיחה הזאת, מקיים. אומר, אתם מתאמצים, אני אפתח לכם. אתם עושים את ההשתדלות, הברכה שתקבלו היא פלאית. אז הרבה מדברים על הדתה ועל פילוג וויכוח פוליטי. זה בקטנה. המפעלים המדהימים של הרב דרוקמן והרב נריה וכל אלה שהקימו את עולם התורה נותנים פירות מדהימים. אבל אנחנו לא באנו פה לזול, לנוח על זרי הדפנה של העבר. אני רוצה לברך אתכם בנות, שהצמיחה בשבעים השנים של החיים שלכם ויותר תהיה כמו הצמיחה שהייתה בשבעים השנים האחרונות. יותר אמן. עוד יותר. בנות, אנחנו רוצים לברך אתכם ממש. חתונה זה ברכה קטנה. שיהיה לכם את החתן הכי טוב בעולם. את העשייה הכי גדולה בעולם. וכמו שעשינו בשנה שעברה, נעשה גם השנה. נבקש מכולכם לעמוד. ונבקש מכל אחת מכם, שתעמדו זוגות אחת מול השנייה, זוגות. ותניחו כל אחת שתי ידיים על ראש חברתה. ותברכו. כן, כן, גם הגברים יכולים. מי שברך אמותינו הקדושות והטהורות, שרה, רבקה, רחל ולאה, נו, הוא יברך את, תברכו. עוד, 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 עוד. אני מברך אתכם מאוד מאוד מאוד. תמשיכו לעשות חיל. וכן יהי רצון ונאמר